החיים שלו חייב לבנות את הנפש שלו, להיות מוכן. הוא לא יודע איפה יבוא לו המשבר ומתי. אדם יושן בלילה, הוא צריך להיות מוכן שבבוקר שהוא יקום, הוא נכנס למשבר בחיים. אדם קם בבוקר, הבוקר עבר עליו מצוין, הוא שמח מאוד, הוא מאושר מאוד. אחרי צהריים יכול להיות שזה יבוא לך המשבר של החיים הקשה ביותר. כמו שהחיים חז"ל מושלים את החיים לאונייה שנמצאת בלב ים. האונייה נמצאת בלב ים, הים רגוע, אין גלים חזקים, אין כלום. ברגע אחד מתחיל גלים וכל האונייה עומדת להיחרב, כל האונייה עומדת לטבוע, נראה שהעולם עומד להיחרב. פתאום ברגע אחד הים מפסיק מלשרוד והכל נהיה רגוע, הכל נהיה חלק, הכל נהיה שקט ולא נראה בכלל שהיה פעם. ידון אותך לכף חובה. לכן כל אחד צריך לחשוב ולהתחזק בתוך עצמו, להפסיק לדון אנשים לכף חובה, להשתדל בכל כוחו לדון את כל העולם, הווה דן את כל העולם לכף זכות, אומרת המשנה בפרקי אבות. אתה צריך בכל כוחך לדון כל אדם, להשתדל לדון כל אדם רק לכף זכות, לא לכף חובה, רק לכף זכות. צריך להשתדל לדון כל אחד לכף זכות. כמה תקופות של מכות. בשעת המכות תשתוק, תוריד את הראש. תוריד את הראש עד שיבוא התקופה, כל זמן של צער יש לו סוף. יום, יומיים, שבוע, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, יש לזה סוף. אין צער שאין לו סוף. אם הקדוש ברוך הוא אמר שנהיה במצרים 400 שנים, איך זה יתקצר ל-210 שנים? למה זה יתקצר? באיזה כוח זה יתקצר? הקדוש ברוך הוא קבע, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. למה זה יתקצר וירד ל-210 שנים? איך זה יכול להתקצר? באיזה כוח זה יתקצר? אז אולי אפשר לפרש ולומר יסוד גדול. מסופר שפעם אחת דוד המלך, שהיה דוד מלך ישראל חי וקיים, קודש קודשים של עם ישראל, דוד המלך באחד הימים שמע שמלך עמון מת, אז הוא שלח אנשים שלו, שרים של דוד, לנחם את הבן שלו שקראו לו חנון, ללכת לנחם אותו על זה שאביו נפטר. הלכו השרים של דוד המלך לבית של חנון לנחם אותו. אותו חנון, מלך עמון, ראה את השרים של דוד המלך, היו רבנים עם זקן ארוך, לבושים בחליפות וכובעים, לבושים במסורת יהודית. איך שנכנסו לביתו, אמר חנון, הבן של המלך, שעכשיו הוא גם התמנה להיות מלך עמון, אמר לחיילים שלו, תתפסו את כל השרים של דוד ותיקחו אותם, תגלחו להם חצי מהראש וחצי תשאירו שלם, ותגלחו להם חצי מהזקן, תחתכו להם חצי מהבגדים ותזרקו אותם ערומים ברחוב ככה. חצי מהזקן, חצי מהשיער, חצי מהבגדים, וכך תזרקו אותם לרחוב. ככה לקחו את השרים של דוד, הורידו להם חצי מהזקן, חצי מהשיער, חצי מהבגדים וזרקו אותם ברחוב. ואז דוד כעס, והתורה ממשיכה, הנביא מספר, הנביא בשמואל ב' פרק י' מספר מה קרה שם. אבל באמת צריך להקשות ולשאול. אותם אנשים באותם זמנים לא היו אנשים עם דעת קצרה, אנשים חולים בנפשם ומטורפים ברוחם. זה היה מלכים חכמים מאוד. זה היה אנשים עם חוכמה ותבונה. הם לא היו עושים סתם דברים. אז מה זה שהוא אומר, תגלחו להם חצי שיער, חצי זקן, תחתכו להם חצי בגדים? מה הוא אומר כאלה דברים? מה הוא מסמן בזה? ודוד כועס, דוד יוצא למלחמה, אז פגע. זה לא מלכים של היום, או מלכים מטורפים, שמישהו פגע באחד האנשים, לוקחים את כל הצבא למלחמה. אסור לעשות כאלה דברים. לא ברגע אחד על כעס,
ועל גחמות, יוצאים למלחמות ויוצאים למהומות, אסור. סוף מעשה במחשבה תחילה צריך להיות מתון במה שאדם עושה. אדם שמחליט דברים מתחפים, מכעסים, זה הדברים החמורים ביותר. לפני שאדם עושה החלטה הוא צריך לחשוב 7 פעמים, טוב עשיתי או לא עשיתי, למה עשיתי ואיך עשיתי, כמה עשיתי ולמה לא עשיתי. סוף מעשה במחשבה תחילה. צריך לשאול מה האיש הזה חותך את הזקן שלהם, חצי, אתה רוצה לבייש אותם, תחתוך כל הזקן. הרי אם אתה רוצה לבייש אותם, תוריד להם את כל הבגדים, למה חצי? החצי השני יכולים ברגע ללכת לגלח בחוץ, ולא יהיה בעיה. מה המעשה שאתה עושה? למה חצי חותך? אלא חשבנו לפרש ולומר כך, מה חנון רצה לרמוס לדוד המלך? דוד, אתה רוצה לשלוט על כל העולם, אתה רוצה להיות המלך הגדול של העולם. תדע, כמה זמן הייתם במצרים? 210 שנים. מה הקדוש ברוך הוא אמר? 400 שנה. אתם רק חצי, חסר לכם חצי שנים. אתה לא יכול להגיע לגדולה שלך, מה שאתה חושב, שאתה יכול להגיע להיות מלך ולהיות שליט, ולכבוש את העולם ולהתנהג בדרך שלך, אתה לא יכול. למה? כי חסר לכם היסוד של 400 שנה בארץ מצרים. יש לכם רק 210 שנים. מה שלא תעשה, לא תוכל לבנות את בית המקדש, לא תוכל לעשות כלום, אתה לא יכול. עם כל הרצון הטוב שיש לך, אתה לא יכול. זה מה שחנון רמז לדוד.